אני חושב שקודם כל היה משחק כדורגל אמיתי, שתי קבוצות שנתנו פה פייט אמיתי, ובאמת כל הכבוד לנתניה, כי היא קבוצה יוצאת מן הכלל. היה משחק של גברים, מאבקים, כדור ראשון, כדור שני, לאו דווקא היה כדורגל גדול, אבל היה הרבה תשוקה מצד שתי הקבוצות. אני שמח שגם ידענו להתאושש יפה מפיגור של שני שערים, הראינו הרבה אופי, אני מאוד גאה בשחקנים. בסופו של דבר נכנסתי לחדר הלבשה בטון מאוד רגוע, אמרתי להם, אנחנו במשחק, אתם חייבים להאמין שאנחנו במשחק. ייכנס הכדור הראשון, אנחנו מנצחים את המשחק הזה. כדור ראשון, כדור שני, שוב פעם, המאבקים, ידעתי שזה ילך למקומות האלו, עלינו בטירוף לחצי השני, עוד פעם, שפרו לשחקנים. קודם כל, תחושות טובות. בסופו של דבר עלינו שלב, והתחלנו את המשחק פחות טוב, ירדנו מחצית 2-0, אבל יש פה חבורה של גברים. עלינו למחצית השנייה, ידענו שנחזור למשחק. עשינו 2-2, ולא יצאנו מהמשחק לשנייה. עלינו להערכה, עשינו 4-2 במשחק הקרבה גדול. ואני שמח. ירדנו ב-2-0, אבל תמיד אמרתי להם בחדר הלבשה גם, לא נספוק את השלישי, אנחנו נחזור למשחק. יצאנו מהחדר, עלינו כמו גברים, כמו שצריך, עשינו את העבודה.